מה המצב, מוצ'אצ'ו לרוס? מוצ'אצ'ו לרוס. מוצ'אצ'ו לרוס. קקדילה. קקדילה. האם החג אצלכם שמח? האם יורד אצלכם גשם? האם יורד אצלכם גשם? האם החג אצלכם שמח? ואני שואל את השאלה, מה קורה כשאתה מוצא פרויקט ישן, שהיה מהול בריברבים all over, ולא יודעת מה נסגר איתך? אתה עושה לו save as פרויקט חדש. ואחרי שאתה עושה לו save as פרויקט חדש, אני אתן לכם טעימה. אוקיי? השיר קורא עם הכל בראש. 1, 2, 3, and... Ooh, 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 חזר על זה יותר, יותר מדי שתיתי בשביל לזכור הכל, והיא חזרה פתאום לשבת, ממשיכה להסתכל, היא עדיין ילדה לעזאזל. Oh yeah! מכין לכם משהו טעים. Stay tuned. Oh yeah.